אנחנו חיים פה בארץ, ועדיין אומרים כזה קורונה. אני שומעת לפעמים כאילו התלחששויות בסטרונות. אומרים כזה, יום הנה יש פה סינית, או נגיד קורונה. היי, פא. היי. פא. לא, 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 יש אוכל. היי, מיכה. מיכה, לא, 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 יא. היי, קוקו. הורים שלי, בננצ'י. הנה, אבא שלי רוצה להראות שחילקו. חילקו להם מסיכות, אבל הם משתדלים לא לצאת. משתדלים לא לצאת מהבית כדי פחות להידבק. משפחת ג'ו עוקבת בחרדה מביתה שברמת גן אחרי התפתחויות בעניין נגיף קורונה. יש פעולה היום, איפה? כן, יש פעולה. בבית מדברים סינית, בצופים, בבית הספר ובעסק המשפחתי, עברית. אבילין הקטנה כבר למדה לשיר שיר, לכבוד ובשבט. למה היום לא הלכת לגן? שהיום יום ראשון, וביום ראשון אני לא הולכת לגן. 1980 הייתי בתיכון, אני שואל למורה שלי, מה קורה כאילו שנאצים להרוג היהודי? הוא אמר, אין לי סיבה. תהיה גדול, תחפש תשובה לבד. פתאום יום אחד בא לך ויש משהו בעיקולי ישראל. מעניין אותך? כי באתי. אין לי סיבה באמת, יכול למקורא לי מלמעלה. בגלל שדודים שלי התגיירו מסין, אז הם הגיעו לפה ואני גדלתי איתם. אז אני באתי כבודם. התחלתי ללמוד עברית קודם באוניברסיטה באילן, אז הכרתי את בעלי שם. ושתיים שנה אתם בארץ, ומאז שיש את וירוס הקורונה, אתם מרגישים שיש שינוי? שקצת נרתעים מכם? יכול להיות בשוכנה, אף לא מכיר אותנו. בוא נחבק אותו, זה לא... כן, בדיוק. יאללה, חיבוק. לא, אז לא פחדת להתאבק בקורונה. יש לנו גם כאילו וויצ'אט בקבוצתי של הסינים שחיים בישראל, כן שולחים לנו הודעות שהם מוטרדים. כן. שוב במעלית השתעל וכולם נבעלו, או שהלכו לקנות בגדים בחנות וצעקו להם צ'יינה קורונה. אני חושבת שזה סוג של גזרנות. בוקר טוב. קמפוס בר אילן חופשת סמסטר. הסטודנטים הסינים התכוננו לטוס הביתה לחגוג עם משפחותיהם את ראש השנה הסיני. כבר הזמינו כרטיסי טיסה, אבל סערת הנגיף מסוג קורונה יצא אותם להישאר בחורף הישראלי. מודאגים, מפוחדים, מתגעגעים. קוראים לי יובל, אבל באמת שלא השם האמיתי שלי, קוראים לי יובל צ'אנג'אר בסינית. אני לומדת בעיקר שפת העברית, ולימודי ישראל, התרבות שלה, התרבות שלה. ואני ממש אוהב, כל כך אוהב את התרבות, יחדות. ולמה עברית? אולי אם אני לומדת משהו קטן, שפת מיעוטי הזה, יהיה לי יותר הזדמנות לעשות כסף בעתיד. נכון, עכשיו אין נסיעות הביתה. לא. אין נסיעות הביתה. אי אפשר. אתה מכיר אנשים שחלו? כן. קוליגה של חוויה שלי בתיכון. הם אחות שחזרה מאוהן. עכשיו הקוליגה שלה נבקה. מאז שהקורונה פרץ, את מרגישה יחס אחר? עמדנו מול איזשהו סבתא, והיא פתאום הסתירה את הפנים מהשרוול שלה. ברגע שהיא רואה ששתי סיניות עולות לאוטובוס. את חושבת שזה עוד גזענות, או שזה כך פחד ממחלה, מהלא נודע? אז אני חושבת שזה פחד. כי גם כשהיינו בירושלים, גם ראינו הרבה סינים שפרחו מסין לפני שבוע. גם פחדנו. No, what did you do all day? Nothing, just miss you. Nothing. הכרנו בסין, אני עובד בסין. ואני הכרתי אותו שם ואני רדפתי אחריה במשך שנה וחצי, והיא לא שמה עליי, איך שאומרים. ובסוף היא ענתה לזה. היא כבר נמצאת בארץ שש שנים. קוויני נסע לסין, לראש השנה הסיני. זה החג הכי חשוב לסינים.
כשקוויני ארוסתו הסינית של ליאור ביקשה להקדים את חזרתה לארץ בהתאם להנחיות משרד הבריאות כאן, גילתה שעליה לנהל מאבק כדי להיכנס לרשימת המורשים של הטיסה באל על. היא תושבת מדינת ישראל. היא לא, היא גרה פה. אין לה בית בסין. ליאור חסר העונים, הרים טלפונים לכל מי שרק יכול היה לעזור. קוויני נכנסה לרשימה המיוחלת, אבל תחילה נלקחה לבדיקה רפואית לשדה התעופה בהונג קונג. I was taken to the secret room and then they require me to take off my mask and my pants and my shirt until the last layer. So it's really, I feel like it's not necessary and it's really racist. חיפוש על כל הגוף. וזה לא הספיק להם. הם גם שמו לה משהו מתחת לרגליים, שהיא נשארה עם חזייה ותחתונים, והיה לה איזשהו מכשיר בין הרגליים שהיא עומדת, שהוא אמור לזהות כנראה אם יש משהו. היו רגעים שאת פחדת, שאולי את נדבקת, שאת חלית? Yeah, of course, because when they did the security check for me, they required me to take off my mask, like this, like for more than half an hour. So I really worried that after the security check, I will, you know, be affected. I don't know if it's because maybe I am the only Asian in the airplane, so that's why I'm their target. היא יורדת מהמטוס עם מסכה, אתה עם מסכה. אין מסכה, אין מגע, אין כלום. חוויה מאוד קשה, גם לי. הישר מנדבג נסע קוויני לדירתם בבני ברק, ומאז היא שוהה בבידוד. ליאור עבר לגור עם אביו ברמת גן, במרחק כמה רחובות. בינתיים הם מתקשרים דרך המסכים. Are you eat the food I bring you? No, but maybe I need more water. אנחנו לא רוצים להדביק אף אחד, אנחנו לא רוצים לעשות רע לאף אחד. אנחנו אזרחים שומרי חוק ואוהבי המדינה גם, כן. זה שלט בעצם עיריית תל אביב עשתה במיוחד בשביל לאחל העשרות אלפים סינים שהיו צריכים להגיע שנה טובה. כולם באו פה להצטלם חוץ מסינים. כתוב Happy New Year, I am in תל אביב. Happy New Year. אני אמורה להדריך קבוצה כרגע, אני צריכה להיות איתם שישה ימים שלמים. הם ביטלו, אין מה לעשות. אז אנחנו נשארנו בלי עבודה. וזה יכול להימשך גם, אנחנו מצפים שלושה חודשים, אולי אפילו חצי שנה. אחד וחצי בתורים. המסעדה ריקה. זה השעה שאמור להיות עמוס. עמוס במסעדה. ואין פה אף אחד. פברואר. בוא נתחיל. ראשון לפברואר, שבת עוד היה בסדר. אני רואה כל ה-X'ים וה-CXL. ביטול, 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 ביטול. זאת החדר ה-VIP שלנו, שבדרך כלל אנשים משגרירות באים לאכול פה. יותר אינטימי, פרטי. מה קורה עכשיו? זה ריק. ריק. אין אנשים. כאילו אין סינים, אין דיילים, אין שום דבר פה. ובאלף זה כלום. מה תזמין היום? הבחור הזה בא אלינו כל יום לאכול כדי לתמוך בנו. כל הכבוד לו. לאחרונה התרוקן פה. יכול להבין, אנשים חוששים מכל מיני דברים לא רציונליים כל כך. למה אתה לא חושש? למה אני לא חושש? אני מכיר פה את האנשים, הם נמצאים פה. זה לא שהם נוסעים וחוזרים לסין באופן קבוע, הם נמצאים פה, אני טוב פה, נהנה פה. אנשים אחרים שעשו מה שרואים לנכון. עוד שני חשש מסוים בתחילת השבוע, ובאיזשהו שלב החלטנו שהתגברנו על החשש, ובאים ונהנים. יום אחד כשנכנסתי לסלון שלנו, כל השותפות עומדות שם ושאלו אותי, וואו, יובל, שמענו על הקורונה, איך המשפחה שלך? כאילו, ברגע הייתי מרגישה שזה חכמה בלב. זה, הם המשפחה שלי בארץ, הם דואגות לי, והרגע היה הרגע הכי טוב שלי בארץ. כן, הישראלים מתעניינים, חמים, אפילו משפחתיים, וגם משתלבים בתופעת חדשות הכזב, הפייק ניוז העולמית, ברשתות החברתיות.
וירוס הקורונה הגיע לישראל, נמצא עובד סיני נגוע בראשון לציון. אתם מכירים אותו? ממש לא. אין דבר. לא. מישהו פה משועמם כנראה, מסלף את אנשים. מישהו צילם את המסך. כן. זה מחשב, שאל אותו מה זה. ווטסאפ לכולם. אם פועל סיני היה נדבק, אתם הייתם יודעים? ברור. כן? ברור. בקהילה שלכם יש אנשים? בקהילה יש רק 300 אנשים. בקהילה יש אנשים שהם עובדים עם הפועלים. כן. נכון. זה תמיד מגיע. אכן פועל סיני הועבר לבידוד בבית החולים ברזילי באשקלון. הצילומים היו מרשימים. גם ישראלית שחזרה מסין הושפזה. עד כה אין חולים שנדבקו בנגיף קורונה בישראל. כרגע במדינת ישראל זה תחת שליטה. 10,600 עובדי בניין סינים בישראל ממשיכים לבנות למעננו בתים ומגדלים יום יום, חשודים מעצם מיותם סינים. וקרואים מבין פחד לדאגה. סינים כאן, שהם נמצאים פה ורוצים לחזור חזרה לסין, הם לא יכולים לחזור לסין. בעצם הם תקועים פה גם בלי אשרה, עד שבעצם מאשרים את האשרה זה גם לוקח זמן, בעצם נתקעים פה בלי עבודה ובלי אפשרות באמת לחזור לארץ שלהם, לסין. כבר 13 שנה, צ'ו יאנג מנהל בנייה בארץ, מקצוע שלמד בסין. את משפחתו לא יוכל לפגוש בחודשים הקרובים. יש אימא, יש אבא, יש אישה, יש הילדה, יש הילד. ואיך הם מרגישים? עכשיו אישה שלי עד היום 16 יום בבית. לא הולך בחוץ, אח סגור דלת, אוכל בבית. מי יכול 15 יום בבית? כל יום כמו משוגעים. ואפילו אתה הולך לזרוק זה ואתה חזלה בבית, אומר יש וירוס. כל יום אפילו אנחנו עבודה, או שלא נקי, או שמה יהיה. אישה אומר, אין בעיה, אתה תעשי עבודה, תעשי טוב, לא חושב אנחנו, הכול בסדר. עכשיו מה אנחנו חושב? אם יש בעיה, מה לעשות? אין מה לעשות, מה אתה עושה סגול? הכול סגול, זה... אין לי פתרון, אך תגיד אלוהים, תודה לבא לעזור עם משפחה, לעזור עם אמא, לעזור איפה היא לשידי. מה שאני רוצה סך הכל, ותשים שם את אחר כך אחרי אוכל את הבן אדם, איפה הטרקטור? אני שומע את זה מהאנשים שהולכים לסופר או שהם הולכים לקניון, פשוט מתרחקים מהם ובורחים מהם, וזה קצת עצוב. לפעמים יש לי ילד, קטן ששואל, סיני, קלונה, כזה, מי יש? הוא אומר שזה משהו של שובבות, לא משהו של בוגרים. בוגרים פשוט לא אומרים בקול רם, אתה אומר. גם הבוגרים. כן? כן, לצערנו הרב גם הבוגרים. וזה חבל. אם ימשיך המצב הזה, שהמגפה תימשך, פועלים סינים לא יוכלו להגיע לארץ, מה ההשלכות של זה על ענף הבנייה? אני לא רוצה לחשוב על זה. בלי הסינים, ענף הבנייה הוא בסכנה מבחינתי. כי הסינים הם באמת עושים המון עבודה, הם באמת תורמים לענף הבנייה בצורה מאוד משמעותית. אז אם יהיה מצב עכשיו שאי אפשר יהיה יותר להביא פועלים מסין, מה זה אומר לגבי ענף הבנייה? יש מולדבים. פתגם שאומר, "צ'ונג'י-צ'ונג'ונג". אם אנחנו מתאחדים ביחד, כל הסינים מתאחדים ביחד, אנחנו יכולים לנצח את הכל. אני כל יום חושבת, אולי בבוקר אני קמה ואני רואה חדשות טובות שנמצא איזושהי תרופה, כבר אפשר לחסל את הווירוס. I just wish that all the people from the world can get a wife from the, you know, coronavirus, like peace and love in the world. That's it.